אפליקציית ילו. משלמים בקלות וצוברים כסף. יותר נוח, יותר משתלם. הורידו עכשיו. ובכן, מה חדש בעולם הסחר המקוון? מהם הטרנדים הבולטים ודפוסי העבריינות הבולטים עם התפרצות הקורונה? אכן, הרבה חדש. מי אנחנו? אנחנו פורטר, אנחנו מובילה עולמית בתחומי מניעת ההונאות, בסחר אלקטרוני, ועל הדרך אנחנו אוספים הרבה מאוד נתונים שעליהם מבוסס. מה שתראו בדקות הקרובות. השירות שלנו הוא אוטומטי לגמרי, אין אדם בלופ, אף אחד לא רואה את הנתונים של הלקוחות, וכך אנחנו יכולים לתת שירות שהוא גם בזמן אמת וגם יכול לגדול ללא גבול כדי לענות על צרכים משתנים של הלקוחות, וזה מה שקורה בזמן הקורונה. את מי אנחנו רואים בעולם? ישנם 650 מיליון... אנשים שקונים באינטרנט ואחריהם אנחנו עוקבים ועליהם אנחנו מחליטים. כמות העסקאות שעוברת תחת ידינו כל שנה היא בערך, בערך, של 100 מיליארד דולר, והלקוחות שלנו הם הסוחרים שנמצאים ברשימת ה-Fortune 500. אלו הסוחרים הגדולים בעולם. את הנתונים שלהם אנחנו מביאים לכם היום. ובכן, מה קרה במגזרים השונים? עולם התעופה ועולם הנסיעות, גם על היבשה, גם בים וגם באוויר, התרסק. נשארו 8% של הזמנות כרטיסים ממה שאיתם התחיל העולם הזה, וגם הם של אנשים אופטימיים שמזמינים לחודשים רבים אה, קדימה. עולם משלוחי המזון התפוצץ. הוא יותר גדול מאשר פי שלוש ממה שהוא היה לפני כן. ובאופן מעניין, גם עולם ההלבשה, קניות מקוונות של מוצרי לבוש, עלו מאוד. מה שעלה באופן בולט, כפי שעולה בכל פעם שיש אה, משבר כלכלי, הוא עולם אה, מוצרי הטיפוח. וכמובן, יש מוצרים אה, בסיסיים שעלו בפני עצמם באופן ייחודי, בצורה מטורפת, ניירות הטואלט, האלכוג'ל והמסכות. לא נדבר עליהם. מה קרה בעולם הנסיעות? עולם התעופה כאמור התרסק. כך גם עולם הזמנת המלונות והתחבורה, כשאנחנו מדברים כאן על רכבות וארוכות טווח, גם בארצות הברית וגם באירופה. מה שאנחנו רואים בגרף הוא עלייה. משמעותית בפברואר ובמרץ, שהינה של הזמנות מעכשיו לעכשיו של אנשים שניסו לרוץ הביתה ולהגיע לפני הסגר למדינות האם שלהם. אבל לאחר מכן, מסוף מרץ, אנחנו רואים התרסקות טוטאלית. ומה קורה בעולם העבריינות בנסיעות? עולם העבריינות... ניסה להישאר שם, אבל אין לו איך להיפטר מהכרטיסים, ולכן רוב העבריינות בנסיעות היא כיום ניסיון לרמות את תוכניות הנוסע המתמיד, לגנוב נקודות, להמיר אותן לכסף. תסתכלו בנוסע המתמיד שלכם, האם כל הנקודות שם. בעולם המזון, אנחנו רואים שקניות מצרכים ומשלוחים, כאמור, עלו מאוד, וגם מסעדות, במיוחד מסעדות המזון המהיר, שיודעות לבצע משלוחים, ראו עלייה אה, חדה. דבר נוסף ומעניין שאנחנו רואים, הוא עלייה בכמות החשבונות של אנשים שנרשמו למסעדות כגון מקדונלדס ו-TGI Friday, שמצביעים על כך שאלו אנשים שימשיכו לקנות גם אחרי שהמשבר ייגמר. לסיכום, אנחנו רואים שינויים בדפוסי הרכישה, אנחנו רואים עלייה מובהקת במספר הצרכנים. שקונים באינטרנט, אנשים שלא קנו לפני כן באינטרנט, אבל אין לנו עדיין הערכה מדויקת מה הסטיקינס, מה הדביקות של התופעה, כמה מהם יישארו לאחר מכן. מעליית מספרי החשבונות אנחנו רואים שללא ספק יהיו שם הרבה יותר אנשים ממה שהיו לפני תחילת הקורונה. סוחרים רבים שהיו בעיקר סוחרי חנויות וחלונות ראווה, מסתכלים עכשיו על עולם האינטרנט כמה שהוא לא בין חורג שמהווה עשרה אחוז מהמכירות שלהם, כמו שהיה בסוחרים הגדולים כמו נורדסטרום וספורה והום דיפו, אלא בין ראשון או ראשון בין שווים. זה חלק ממה שהם קוראים ה-digital transformation. כנראה המצב גם אצלם לא יחזור לקדמותו יותר. בנוסף, הירידה ברכישות גם בעולם הנסיעות לא שווה לירידה בהונאה. ואנו רואים הונאות מתוחכמות יותר, שכוללות גם השתלטות על חשבונות וגם השתלטות על מכשירים, device take over, account take over, reputation take over, כל אלו מהווים אתגרים גדולים בהרבה לסוחרים שמנסים אה, להילחם בתופעות האלו אה, לבד. ודבר אחרון, השינויים המאוד חדים בכמויות המכירה גורמים לכך שהתבססות על גילוי הונאה ידני לא מצליח לעמוד לא בעלייה של כמות ההונאות מתוך כמות רכישות לגיטימית שעולה מאוד ולא בירידה כי אי אפשר לגייס ולפטר אנשים תוך שעות. שהפתרון הוא כמובן מערכות אה, אוטומטיות וזמן אמת לגילוי התופעות האלו. אפליקציית יאלו, משלמים בקלות וצוברים כסף. יותר נוח, יותר משתלם. הורידו עכשיו.